שלום וברכה, בואו נדמיין אספה של 9 צדיקים, אברהם, יצחק, יעקב, יוסף, משה, אהרון, דוד, שלמה, ונוסיף להם לכבוד ל"ג בעומר את רשב"י. בסיום האספה הם רוצים להתפלל תפילת ערבית, אומרים להם, חסר לכם עשירי למניין. אם נשאל מי ראוי להצטרף למניין כזה, מינימום רבי יהודה הנשיא, הלל הזקן, אבל האמת היא שאפשר לעצור כל יהודי פשוט ברחוב שרק אתמול היה לו בר מצווה והוא יהיה עשירי למניין. והשאלה זועקת, הרי כל אחד מאותם צדיקים לכאורה שווה כמו 1,000 יהודים אחרים, אז למה הם צריכים שיהודי פשוט ישלים להם מניין? פרשת במדבר מספרת לנו על מפקד האוכלוסין הגדול בהיסטוריה. הקדוש ברוך הוא מצווה את משה לספור, ומשה סופר שבט אחר שבט וכותב את התוצאה של הספירה בפרשה. אז אנחנו מבינים, מילא בעל מקול צריך לעשות ספירת מלאי כדי לדעת כמה ציוד להזמין, אבל הקדוש ברוך הוא, שהוא יודע הכל, למה הוא צריך לספור אותנו? רש"י כותב, זה לא שהקדוש ברוך הוא לא יודע, אלא הוא רוצה להראות לנו כמה הוא אוהב אותנו, ובגלל זה הוא סופר אותנו, בלשון רש"י, להודיע חיבתן. וכך השם רוצה להראות לנו שהוא אוהב את כולנו וכולם שווים לפניו. היינו יכולים לחשוב שאדם גדול, צדיק וחכם שווה יותר מאדם קטן, אבל לא ולא, במניין כולם שווים. ולכן עם כל הכבוד לתשעת הצדיקים שרצו להתפלל ערבית, הם צריכים עוד יהודי פשוט אפילו שיבוא וישלים להם את המניין. בחיצוניות יש הבדלים בינינו, יש אדם חכם ויש אחד חכם הרבה יותר ממנו. יש אחד שמקיים כך וכך מצוות ויש אחד שמקיים המון המון מצוות. אבל בפנימיות שלנו כולנו שווים. יש לכולנו נפש אלוקית טהורה שהיא אצל כולם בעוצמה שווה. שאלה היא כמה אנחנו מגלים אותה. ולכן היהודי הפשוט ביותר שווה אחד, והיהודי הגדול שבגדולים שווה גם הוא אחד. אוטוטו אנחנו חוגגים את חג השבועות, חג מתן תורה. ההכנה הטובה ביותר לחג מתן תורה זה מניין בני ישראל, כפי שאנחנו רואים בפרשה. המילה ישראל היא נוטריקון, יש 60 ריבו אותיות לתורה. יש 600,000 אותיות בתורה, ואם חסרה אות אחת, ספר התורה פסול. וזה לא משנה באיזה מילה. הפסוק אנוכי השם אלוקיך שקול לפסוק שאמר לבן הארמי יגר סעדותה. אם חסרה אות אחת פה או שם, ספר התורה פסול. בדומה לזה, כל היהודים כולם שווים. וההכנה הכי טובה לקבלת התורה הוא להתאחד ביחד כמו במניין. ידוע הסיפור על אישה מבוגרת שחיכתה בתור לחלוקת דולרים לצדקה שהרבי היה מחלק בימי ראשון, והיא עמדה שעות ארוכות, ומפאת גילה הרגליים שלה ממש התחילו לכאוב. היא ציפתה שכשהיא תגיע לרבי, היא תראה אותו גם כן מותש ועייף. אבל להפתעתה, היא רואה שהרבי רענן, עומד על רגליו, בפנים מהירות. והשאלה פרצה מפיה, רבי, איך אתה לא מתעייף? הרבי נתן לה תשובה שהיא יקרה מינימום כמו יהלום. כאשר סופרים יהלומים, לא מתעייפים.